אנחנו נמצאים פה בתל אביב. אולי קצת קשה להאמין, צריך לשפשף את העיניים. המקום הזה הוא האחרון מסוגו שנשאר טבעי פה בכל האזור. האזור הזה בעצם נראה כפי שנראתה תל אביב בתחילתה. המיקום המדויק שלנו הוא בין חוף תל ברוך לחוף הצוק. וזה אזור שנשאר עשיר מאוד בטבע, כ-200 מיני צמחים, עשרות רבות של מינים של בעלי חיים. מגוון ביולוגי עשיר מאוד שחלקו ייחודי לארץ. זה שטח שבו המגוון הזה מצליח להשתמר, וזה טבע נגיש לכולם. וזה שורד. זה שורד פה אלפי שנים, יחד עם מה שנקרא שרשרת מזון שלמה של יצורים שחיים פה ונמצאים פה, שמחלקה אנחנו אפילו לא יודעים ואנחנו מאוד נהנים. למשל, מגיעים לפה הציפורים השרקרקים. שרקרק ציפור מדהימה, יפה, בערך בגודל יונה, צבעונית, בצבעים ירוק, טורקיז, כתום, צהוב. היא מגיעה לפה, היא מקננת פה בחורי הכינון. פתאום מגיעים השרקרקים, מאוד נהנים מהשירה שלהם, לראות אותם מעופפים מעלינו, ואנחנו לא מבינים שאם אנחנו נכחיד את זה, זה לא יהיה. זה נקודת השקה מאוד חשובה, שיש שם המון יצורים חיים שחייבים את המקום הזה, אין להם מקום אחר. אם אתה תדחוף אותם, אתה לא יכול לדחוף אותם לכיוון הבנייה, כי הבנייה אין להם שם מה לעשות, הכל מרוסס. והכל שם מנותב על ידי גננים שרוצים בדיוק את זה ורוצים את זה. הטבע רוצה לשרוד, הטבע רוצה לנשום. ולכן ברגע שהנדל"ן יגיע לפה, המקום יירמס, זאת קביעה, ואין למקום הזה יכולת להתחדש, אנחנו מאבדים עוד נקודה לנשימה. ונשימה שווה יותר מכל כסף בעולם. אני גר בתל אביב המון שנים, מאז שאני ילד קטן, ובעצם אני מכיר את המקום הזה כי הייתי בא לרוץ כאן והייתי בא לטייל כאן קצת בסופי שבוע. ואז יום אחד ראיתי פה איזה טרקטור ושאלתי אותם מה קורה, ואמרו לי שהולכים לבנות כאן חניונים ובתי קפה. ואיך ששמעתי את זה ישר התחלתי לברר מה אפשר לעשות. ושמעתי על איזושהי קבוצה של תושבים שהתארגנה ומנסה להציל את המקום, ומיד החלטתי שאני מצטרף. ולמעשה המקום הזה חשוב בשבילי, כי אני רוצה להיות מסוגל לבוא לכאן עם הילדים שלי ולהראות להם את החולות שעליהם קמה העיר תל אביב. אני רוצה להיות מסוגל ללכת לטייל קצת ולראות טבע וירוק ובעלי חיים וצמחייה, גם בלי לנסוע שעתיים באוטו עד לצפון. ומהסיבה הזאת אני חושב שמאוד חשוב לשמור על המקום. לפי דעתי החשיבות הענקית של השמורה הזאת זה שלילדים יהיה גם מקום לצאת אליהם, ללמוד באמת מה זה טבע, ללמוד באמת על העולם שבו אנחנו חיים. יש לנו פה באמצע תל אביב מעבדה אמיתית, חיה נושמת של טבע מתפקד. ילדים שלנו יכולים לבוא מבית הספר הקרוב למעבדת שדה חיה. יש לנו פה מערכות אקולוגיות שלמות שהילדים יכולים לבוא, לפגוש וליהנות. ילדים המון פעמים אומרים לי שהם חיים פה כל החיים, ומעולם לא חשבו שהאזור הזה כל כך מעניין, כל כך עשיר. כי מרחוק אנחנו רגילים להסתכל על כל אזור כזה בתור איזשהו דיונות חול מיותרות, לבוא באמצע יום לימודים, לחוות, ליהנות, להתעניין, לצאת קצת מהמסך ובאמת ללמוד על העולם שלנו. אני רוצה היום להיות יחד איתכם כשאנחנו נגלה את הניסים והנפלאות של מה שיש פה בשטח. חברות שלי מצאו מחבוא עם ביצים של איזושהי מה אתה אומר? מתי? פה עכשיו. עכשיו? כן. איפה? אז בוא תראו לי איפה. הנה בשם, יש שם מערה עם ביצים. כאן זה. יש לנו פה דבר נפלא. יש לנו פה מגדירים. יש גם כאן מערה. מגדירים של עכבישים. מישהו רוצה לנסות? אני רוצה לי בבקשה. זה חוויה מאוד מהנה להיות פה. היום אנחנו למדנו על החרקים שיש פה, על כל מיני בעלי חיים, על יונקים, על שועלים למיניהם, שראינו את המחילות של השועלים.
חלזונות וכל מיני בעלי חיים קטנים אחרים. היום אנחנו פה בפעילות ללמוד קצת על הנוף פה, על הכורכר ועל בעלי החיים. ללמוד קצת על ההיסטוריה, כי אין ספק שאני בכלל לא יודע מה ההיסטוריה של המקום הזה. את החול, נעציר אותו בטיפה מים, הוא יהיה קשה והשמש באה מחממת את החול ככה שזה יוצר לנו את כל הרכס של הכורכר היפה הזה. פעם בחוף הים שלנו בארץ ישראל היו המונים כאלה. זה נקרא פי הכושי. אתם רואים? פי הכושי. למה קוראים לו פי הכושי? כי מה יש לו? איזה צורה יש לו? נכון? צורה של פה. אנחנו מצאנו שלט של דיונון, הוא ממש כמו אבן גיר, כי אפשר לחורר אותו. מלוכלך קצת, אבל טוב. כן, אני מצאתי חוט ים תיכוני, לפי התרשים הזה שכאן, חוט ים תיכוני, זה סדף. אני לא יודע מי גר פה קודם, אבל אני יודעת שזה חוט ים תיכוני. זה נראה לי של הצוואר, זה נראה לי של הצוואר. נכון, לא, זה של עמוד השדרה. זה צוואר, זה ההתחלה של עמוד שדרה צוואר. אולי זה ראש, זה נראה לי של הרגליים. ראש, איך הגעת? יש כאן יד של סרטן, מצאתי כאן צדפה. וכששמעתי שעומדים לבנות פה, חשבתי שזה פשוט בושה איך שהם מתנהגים לטבע בארץ. אני מאוד אוהבת את הטבע, ואני לא רוצה שיהרסו אותו, כי בסוף לא יישאר לנו טבע כל כך יפה כמו עכשיו. בעצם תוכנית העירייה לאזור היפהפה הזה זה לכסות את כולו בדשא, קניונים, בתי קפה, שבילי אופניים. יש לנו בשפע מזה בעיר תל אביב, אבל אין לנו בכל גוש דן פנינה כזאת של טבע. עצב שהרסו את כל הדבר הזה, שיהיה פה סתם בניינים וטיילת. אני אומרת שגם אם רוצים לבנות, אז אני לא רוצה שזה יקרה. כי המקום כאן מאוד יפה, ויש כאן כל מיני דברים יפים, ואם הולכים לבנות כאן בניינים, אז יהרסו את המקום הזה. בעצם 99% מרכסי הכורכר בעולם כבר בנויים, הרוסים. אנחנו מדובר פה על פיסת היסטוריה האחרונה ששרדה, שמציגה לנו את הטבע הקדום של האזור הזה. לפי דעתי העירייה צריכה לחבק את האזור הזה, לאמץ אותו כרכס הכורכר האחרון שלה, ולהקים פה שמורת טבע חינמית, כיפית, לטובת כל התושבים, שיוכלו לבוא, ליהנות ולהכיר את השמורה המדהימה הזו. האמת היא שאני אהיה עצוב שכל הדבר הזה נהרס פה. אבל אתה יודע, אני לא יכול עכשיו ללכת לבית המשפט ולעשות תביעה עליהם. אנחנו הגשנו ערר לוועדה הארצית לתכנון ובנייה, וזה כרגע עדיין לא קיבלנו תשובה סופית, אבל אחת מהתשובות ביניים שקיבלנו היא שאת כל החניונים שתכננו לשים כאן כבר הסכימו איתנו שאין מקום לשים אותם פה, אז זאת הצלחה ראשונה שלנו ואנחנו מקווים לעוד הצלחות בהמשך. זה תהליך משפטי ולכן הוא לוקח זמן.